תלמוד, ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע. בכל הברכות כולם ובכל בני דמיתיו, אמן ואמן. באמת, אני ערב טוב אולי לאנשים שלא אבלים. קשה להגיד ערב טוב לאבל, קשה להגיד את המילה טוב לאבל. למרות שאנחנו מאמינים בני מאמינים שכל דאביד רחמנה לתו אביד. כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא עושה לטובה. אין רע יורד מן השמיים. אני אומר לכם, רק היום הזה נוכחתי לדעת כמה הקדוש ברוך הוא יודע לשחק ולעשות את הכל. אנחנו בובה על חוטים. הראיה לכך, הייתי אמור להיפגש עם אלישע, שהוא כמו ילד שלי, במקום מסוים. המקום המסוים הזה בסוף מתברר שהוא כבר לא כשר, נסענו למקום אחר. במקום האחר, המקום שרצינו נסגר. במקום שהגענו לעוד מקום, המקום הזה גם סגור. הגענו לעוד מקום ועוד מקום, בסוף לאיזה מקום חמישי, שישי או שביעי, אמרנו, טוב, נשב פה, פה זה בסדר, פה זה כשר, פה זה בחוץ, פה לא צריך, פה נשב. יושבים, פוגשים בן אדם, הגיעו שוטרים, מדברים עם השוטרים. רגע לפני שאנחנו מתכוונים לקום ולהגיע לתל מונד, עוברות שתי שוטרות, מזהות, הרב רונן, וואי, וזה לפני שעתיים דיברנו עליך, ואני כן, אולי נבוא לתל מונד, אמרתי, הלוואי, לא, אבל זה בעיה, אנחנו במשמרת, אמרתי, הקדוש ברוך הוא יזכה אתכם, ששעה מהמשמרת תהיה לכם הפסקה. באמת, עדה ככה, על הדרך שהם הלכו, התקדמו. אני נכנסתי רגע לשטוף ידיים, לנטול ידיים בתחנה, כדי לצאת לפה, אמרתי, סוכת אבנים, אני לא יודע אם יהיה לי מקום לנטול, אני נטול שם. בינתיים אחת מהם באה לאלישע, אמרה, זה חיים ומוות, הסיפור חיים ומוות, אני חייב את הרב. אמרתי, בסדר, אלישע, תמתין לי דקה, בוא איתי דקה, נראה מה הסיפור שלה. שוטרת ילדה בת 22, אומרת, הרב, החיים שלי לא חיים. אני לפני שעתיים ראיתי שיעור שלך, אני כל לילה שומעת את השיעור שלך, אומרת, לפני שעתיים דיברתי עם החברה שלי, אני הייתי על ארז דווי, אני כבר רוצה למות, להתאבד, לא מצליחה, לא הולך לי. אמרתי, בורא עולם, תשלח לי אותו, אני חייבת לדבר איתו, אולי נגיע לשיעור היום, אני אפגוש אותו. היא אומרת, ופגשתי אותך כאן כדי שאני לא אתבייש ליד אנשים. אם היה פעם מישהו שמחפש את העובדה שהקדוש ברוך הוא שומע תפילה, אפילו של אדם חוטא, אפילו אדם למטה, דעו לכם שהקדוש ברוך הוא שומע את כולם ולכולם יש זמן, והמקום הנכון, והקדוש ברוך הוא מסובב כל הסיבובים, סיבת הסיבות, עילת העילות ושליט על כל העולמות, כדי שבסוף אנחנו נפגוש מישהו שיתקן את החיים שלנו. והיום באתי לדבר בדיוק על זה. היום בבוקר התחלתי את הבוקר שלי, אחרי התפילה והלימוד, בשעה 12 בבית ספר מעלות, בית יעקב, בזיכרון יעקב. איך שהגעתי לשם, ברוך השם, יש שם צמוד לזה ישיבה של בחורים, השתבח שמו לעד, בחורים מתוקים, ישיבתיים. אמרו לי, אם אתה יכול להיכנס 5 דקות, אחרי שסיימתי עם הבנות, שעה, דרשה מדהימה, למי שמסיים את כיתה י' ב', שיעור על בחירה נכונה לחיים. איך בוחרים נכון? מה זו בחירה נכונה? איך, על פי מה בוחרים? ממי לומדים? בעקבות מי הולכים? דיברנו על רואה כסילים ירוע, והולך את חכמים יחכם. אמרתי להם, תראו מה אנשים השאירו אחריהם. תראו מה במותם הם השאירו בחייהם, ותלכו בעקבותם. ברוך השם, המנהלת יצאה ואמרה לי, פשוט היה מדהים לשמוע. הלכתי משם, נכנסתי לבחורי ישיבה, גם אותם חיזקנו באהבת התורה. וברוך השם עברתי כזה יום שאני היום עכשיו כאן איתכם, לא סתם עוד יום, אני לפני, אם אני לא טועה, לפני חודש ימים, הייתי פה בהזכרה של אמא של נתנאל. אני, הבחור הזה שיושב כאן, כולכם מכירים את נתנאל. ואני אומר תמיד, אני מאוד מתרגש. אני, לפעמים אני מגיע למצב שאני כל כך מתרגש שאני מתבלבל מה צריך ברך פה. ואני כל כך התרגשתי בחופה שלו, אני לא אשכח את זה. אני זכיתי ללוות אותו בחופה בתור אבא, שאין לו אבא ואמא. זכיתי ללוות אותו בחופה, וזה אחד הרגעים הכי מרגשים בחיים שלי. שזכיתי ללוות ילד יתום מהורים בחופה שלו. אני כל כך התרגשתי, שבחתונה שלי לא התרגשתי ככה. השתבח שמו לעד, לראות פה קהל כזה מתוק, ביום כזה כמו שעברתי, עם אנשים שאני מאוד מאוד אוהב. אני רוצה לדבר על נושא שפה בסוכת האבלים, אני, חשוב לי שנשמע את הנושא הזה. דיברתי עליו כמה פעמים, אני לא נוהג לחזור אחרי השיעורים שלי.
אני לא נוהג לחזור על השיעורים שלי. אני נוהג תמיד ללמוד כל בוקר חדשים לבקרים. כל בוקר לחדש חידושים, להתחדש בחידושים ולהעביר אותם לקהל שיושבים מולי. ככה לפחות כך רבותיי לימדו אותי בחיים. אבל היום אני רוצה דווקא בסוכת האבלים פה לחזק אתכם, את כולכם, בנושא אחד שדרשתי את השיעור הזה כמה וכמה פעמים. זו פעם ראשונה שאני אדרוש את זה בסוכת אבלים. קהל קדוש, ידוע, וכך אומרת הגמרא הקדושה, שהערך הכי חשוב בעולם זה הזמן. הזמן, ככה אומר שלמה המלך בקהלת ג' ט"ו, האלוקים יבקש את נרדף. אומרת הגמרא הקדושה, אומרים רבותינו, מי הוא הנרדף? אומרת התורה, הזמן. הזמן זה כולם רודפים אחריו. אדם שמשעמם לו, הזמן לא עובר לו. אדם שמעניין לו, הזמן טס לו. בסופו של דבר אומר שלמה המלך, כל אדם ואדם מבקש את הנרדף. האלוקים יבקש את נרדף. מי הוא הנרדף? השעון. למה השעון נרדף? אומרת הגמרא הקדושה, כל דבר בחיים יכול לעצור. כל דבר בעולם נעצר. כל דבר בחיים יש לו סטופ. כל דבר בחיים יש לו פאוז. כל דבר בחיים נהרס. כל דבר בחיים נשבר. כל דבר בחיים נעלם. כל דבר בחיים נגמר מתישהו. יש דבר אחד שלא נגמר. לא נעצר, זה הזמן. אפילו התקלקל לך השעון, נגמרה לך הבטריה. נכון, נגמרה, השעון מראה לך 7. אבל הזמן לא עוצר, עכשיו 8:45. הזמן לא עוצר, אומרת התורה. והאלוהים יבקש את נרדף. מה הוא נרדף? אומרת הגמרא הקדושה, זה הזמן. שכל בן אדם רודף אחרי הזמן. כל בן אדם תמיד מחכה, הנה מחר זה יקרה לי, הנה מחר זה יבוא לי, הנה מחר זה אני צריך לקבל, הנה מחר זה זה. כל הזמן רודפים אחרי הזמן. אדם נמצא בעבודה, סובל, מתי ייגמר הזמן של העבודה? מתי ייגמר הזמן? אני כבר רוצה הביתה. אדם נמצא באיזה מקום שהוא אוהב, אומר לך, רק שלא ייגמר הזמן. רק שהזמן ייתקע ואני אשאר פה עוד שבוע, שבועיים. כל החיים אדם רודף אחרי הזמן. כל החיים אדם רודף אחרי השעון. למה? אומרת הגמרא, השעון מתקתק, זורם, רץ, עובר, לא עוצר. החיים נעצרים, השעון לא עוצר. אדם כבר, אמא שלך כבר לא כאן, צדיק. אבל הזמן עובר ועוד יום ועוד יום. והזמן זה דבר שתמיד רודפים אותו. כל בן אדם. תסתכל, אדם יוצא לטיול שבוע. הוא כל השבוע מתפלל שהשבוע הזה לא ייגמר. למה? הוא אומר, הזמן מתקתק, לא עוצר. הוא רודף אחרי זה. כך בן אדם יושב שבעה, הוא מחכה כבר שהיא תיגמר. קשה לשבת שבעה, לא פשוט. אדם ש... לא, עברתי את זה. אבל ראיתי את ההורים שלי יושבים שבעה. ראיתי הורים של חברים, ראיתי אנשים שאני אוהב שיושבים שבעה. אדם בשבעה שלו, הוא כל כך קשה לו שהוא כבר מחכה שזה ייגמר. הוא אומר, זה נכון או לא? אדם מחכה שתיגמר השבעה. אדם מחכה שתיגמר השנה, שיגמר הסבל. איך אומר דוד המלך? אומר דוד המלך ככה, בשפה שלנו, אומר דוד המלך בחוכמה אדירה, וגם שלמה המלך מדבר על זה לא מעט. אומר דוד המלך, דעו לכם, רבים רדפוני, הרבה רדפו אותי, אבל בסופו של דבר מה שגרם להם להפסיק, או גרם לרדיפות להפסיק, זה הזמן. אפילו רודפים אותך, דע לך, זה עניין של זמן. אפילו מציקים לך, דע לך, זה עניין של זמן. אפילו קשה לך, דע לך, זה עניין של זמן. יושב פה אהוב שלי, יצחק בן סולי, איש שאני מאוד אוהב. יסורים קשים עבר עם כל הגוף הזה ועם כל הדברים. אבל מה? תמיד הוא ידע. הזמן מרפא. הזמן יעבור. הזמן זה התרופה. דעו לכם, זמן זה התרופה. אבל גם הזמן, גם התרופה נגמרת. גם הזמן עובר. והשאלה ששואלים רבותינו, מה לקחת איתך בחיים? מה הספקת לאגור איתך בחיים? מה עשית עם הזמן שלך? אתה כל כך רצת זמן, קנית שעון, לצערי היום לא קונים שעון לראות מה השעה, קונים שעון כדי להראות שיש לי רולקס, דייטונה, סופר קופי, לא משנה, זה מה שעושים היום אנשים, הוא רוצה להראות מה אני נועד ביד, לא באמת לראות את הזמן. לא, כל אחד יש לו פלאפון, סמארטפון, הוא בשנייה מוציא, כל דבר יש לו זמן. מה עשית עם הזמן שלך? אומרת הגמרא, הגיל אינו משנה לקדוש ברוך הוא, זמן האדם אינו משנה לקדוש ברוך הוא, הזמן שלך לא משנה. אלא מה עשית עם הזמן שנתן לך הקדוש ברוך הוא? מה עשית איתו? יש אנשים חיו פה 30 שנה, עשו יותר מה שחי פה בן אדם בן 90 שנה.
להפך, אומרת הגמרא, וזמן זה אשר, הזמן הזה שאתה קיבלת, אם עשית בהוראה, כל זמן שעבר רע הוא לך יותר. אדם עכשיו נכנס לאיזה סופר, ובסופר הוא קונה מלא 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 מצרכים, מלא מצרכים, מלא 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 מלא, והוא נשאר שם עוד כמה שעות, וכל השעה הוא עוד קונה, ועוד ועוד, ועושה, והוא מביא עוד עגלה ועוד עגלה. הוא בא לצאת, יש לו יותר עגלות, יותר מצרכים או פחות? ככל שהיה שם יותר ואסף, יש יותר? אדם שחי פה 90 שנה ואסף עבירות, מה היה עדיף לו, לחיות 30 או 90? לפי היגיון, עדיף 30. 30 אספתי מעט, יצאתי. פה ב-90 אתה יוצא. אדם שעשה קניות, נגיד קנה מצרך מסוים, עולה 10 שקל. היה לו 4 שעות להמיס. והיה אחד, היה לו 10 דקות להמיס. מי משלם יותר? זה ב-4 שעות או זה ב-10 דקות? ב-4 שעות להמיס יותר. זאת אומרת, זה שהיה פה יותר והמיס יותר, בצורך העניין עבירה, סתימן, בקופה הוא יצטרך לשלם יותר או פחות? יותר. לכן אומרת התורה, שים לב על זמנך. שים לב מה עשית בכל רגע ורגע בחייך. תשים לב מה אתה עושה עם החיים שלך. לאן אתה מבזבז אותם? מה אתה עושה איתם? כי זמן שעבר אתמול לא ישוב שנית. והזמן שעבר עכשיו אינו ישוב עוד. והזמן שעכשיו אתה חי, גם הוא לא ישוב יותר. מה שהיה אתמול, מת. היה, אי אפשר להחזיר אתמול אחורה. מה שעכשיו עבר, כבר עבר. ומה שיהיה בעוד שנייה, גם הוא יעבור. גם זה יעבור. דוד המלך נתן מתנה אחת לשלמה המלך, טבעת. ועליה כתוב 3 אותיות. גזי. אמר לו, לא משנה מה תעבור בחיים, תזכור. גם זה יעבור. הכל עובר בחיים. אבל השאלה איך עברת? השאלה אם כל מה שעברת, למרות שנענקת מכאבים ויסורים, האם האמנת? את האמונה תיקח איתך. האם היה לך הזדמנות לעשות מצווה ועשית? אם ניצלת את זה, תיקח איתך. אמרתי היום לבנות בבית יעקב. אמרתי, אני אשאל אתכם שאלה, איך אני יודע מי חי נכון בחיים? איך אני יודע מי הוא צדיק ומי רשע? מי הוא אדם שחי נכון ולקח את הזמן נכון בחיים? אמרתי להם דבר פשוט. תארו לכם שאני עכשיו בא להלוויה של בחורה בת 40, לצורך העניין. ויש דבר שאסור למספיד לעשות. למספיד אסור לשקר. הגמרא אומרת, שניים הם אסורים. מי הם השניים? המספיד והמוספד. שניים אסורים בשקר. אני עכשיו בא להספיד בן אדם, אסור לי לשקר על מי שהוא היה או לא היה. למה? אני עושה רע לעצמי ואני עושה רע לנפטר. עד כדי כך שהארי הקדוש כותב, אם יכל המוספד שמספידים אותו בדבר שקר שאומרים שעשה ולא עשה, אם היה יכול לרדת למטה, לחנוק את הבן אדם, להוריד אותו לשון, לחנוק אותו, היה עושה את זה. למה? אתה מחייב לי. אתה אומר עליי דבר שהייתי בעצם שלא הייתי. אז אני אמרתי להם שאלה כזאת, תארו לכם שעכשיו אני מגיע להלוויה של בחורה בת 40. הייתה לי סיטואציה כזאת לא מזמן. הייתי בהלוויה של אישה צעירה בת 39, נפטרה לצערי מהמחלה הארורה. השאירה שני בנים ובת אחת. ואני באתי להלוויה, אח שלה הוא חבר טוב שלי, עוד מתקופת הכדורגל ששיחקתי. ואני הגעתי להלוויה, אני אחרי ההלוויה הזאת, אני יותר לא הולך להלוויות, אמרתי. לא הולך להלוויות, אני לא עומד בזה, לראות ילדים בוכים, זה לא פשוט. לראות ילדים קטנים בוכים, זה לא פשוט, אני אוהב אתכם, באמת אני אוהב אתכם, תלמונד. אני באמת, מי שמכיר אותי, אני אוהב את העם שלי. גם שאני מדבר בצורה מסוימת, או תוקף בצורה, לא שאני מצטער רגע שתקפתי. אבל אני מרוב אהבה שאני אוהב את העם הזה. אני באמת אוהב את העם שלי. אני רואה קדימה, לא רק אני רואה קדימה. כל מי שסביבי, אם הוא חילוני, אם הוא דתי, אם הוא חרדי, אם הוא חוזר בשאלה, חוזר בתשובה, רחוק, קרוב. אני נמצא עם העם הזה יום יום. אני שואל את האנשים, מה, אולי אני קיצוני, אולי אני פרימי, אולי משהו. אומר לי, איזיק, מה שאתה מדבר, אתה לא יודע כלום. אנחנו עוד בהתחלה של הרוע. אנחנו בהתחלה של החולי. אנחנו... אתה עוד מה שאתה מדבר, אתה עוד עושה הנחה לעומת מה שנמצאים. יצאתי מאיזה שיעור, התנצלתי בשיעור, אמרתי, רבותיי, הבחור הזה שיושב שם מאחורה עם החולצה הצהובה, הוא כבר עוקב אחריי, רודף, הוא באמת רודף אחריי לכל השיעורים, אבל זו רדיפה טובה, ישתבח שם מולד. הוא אומר לי, הרב, אני מבקש לך דבר אחד, תפסיק להתנצל. תפסיק, מה שאתה אומר, זה נכון. ובאמת, אני תמיד אומר, אני מתנצל, אין לי כוונה לפגוע. ואני אומר לכם, קשה לי להיות בהלוויות האלה. קשה לראות ילדים בוכים, איבדו הורים. לראות ילד בן 14,
ילד בן 11, שעוד שנתיים בר מצווה, לדעת שזה הקטן ייכנס לבר מצווה בלי אמא, שזה בן 14 ייכנס לחופה בלי אמא, זה קשה. זה קשה, נתתי דוגמה את נתנאל שלנו. אני הייתי בחופה הזו, אני הייתי מבולבל, התרגשתי. כמה התרגשתי שתפסתי לו את היד והלכתי איתו בשביל לעבר החופה. הלוואי לא הייתי בחופה הזו, הלוואי אבא שלו ואמא שלו, לא היה אותם. זה לא קל, זה לא פשוט. מי שאיבד הורה יודע כמה זה לא פשוט. ואני עליתי להספד, ואח שלה שהוא חבר ילדות שלי מהכדורגל, שיחק איתי ביחד במכבי הרצליה, אז הוא אמר לי, הרב רונן, אני קצת אספר לך על אחותי. והוא סיפר לי על אחותו, ואמרתי לו, מה אתה רוצה שאני אגיד? מה אתה מצפה ממני שאני אגיד אז? לא שמרה תורה מצוות, הוא אמר לי. והיא גרושה פעם שנייה. והיא עברה ועשתה והלכה ו... גוי, ו... מה לא? אמרתי לו, פלוני, מה אתה רוצה שאני אגיד על אחותך? תגיד, אני אגיד, כפר עליך, אני לא אורך שלום, אני יודע לך בית המעמד שאני נמצא בו, את המקום שאני נמצא בו, אני יודע מול מי אני מדבר לפחות. הוא אומר לי, הרב, אני אגיד לך משהו טוב על אחותי, אם תוכל להגיד את זה, בבקשה תגיד. אמרתי לו, מה? הוא אומר, לפני שנה, בבית חולים שהייתה חולה, אז הייתה סקנה לידה, שהסקנה הזו, הילדים שלה נטשו אותה. ואחותי הייתה נותנת לחברה אוזן קשבת. היא עשתה מצווה כזו, שמחה בן אדם בודד. אמרתי לו, קיבלתי, אני אזכיר את זה עליה. מה עוד? הוא אומר, אני עד שאחותי במקום שאנחנו גרים בו, בשרון, איפה שהם גרים, הוא אומר, אני עד שאחותי כל יום שישי הייתה מכינה חלות ואוכל ומאכלים של העדה, והייתה הולכת ונותנת לשכנים מסכנים. חסד. אמרתי, טוב, ומה עוד? הוא אומר, ואני יכול להגיד לך לאחותי דבר אחד, היא לא שמרה תורה ומצוות. היא עשתה הרבה טעויות, הרבה דברים, הרבה, אני יודע, היא איתה חיה. אבל יש דבר אחד שאני זוכר תמיד מאחותי. אמרתי לו, מה אתה זוכר? אז הוא אמר לי, תמיד שהייתה הכנסת ספר תורה, אז אחותי תמיד הייתה בוכה בהיכל ושמה מטפחת וזה, וזה מה, כאילו, אני... אבל אבא שלי אומר, סיפר שאחותי פעם התנדבה עם חברות לנקות בית כנסת פעם בשבוע. גם את זה תוכל להזכיר, אמרתי לו. עליתי ודיברתי עליה, ואמרתי כמה דברים טובים שאמרו, כאילו, שהוא אמר לי. ואתם יודעים, אני מסתכל על זה רגע, שנייה אחת, בוא נעצור. רציתי להגיד להם, תראו כמה כולכם, כולנו, כולל אני, טיפשים. אדם חי 40 שנה על הכדור. אם אני עכשיו הייתי אומר את האמת עליה, יצענית, בליינית, שטיינית, הייתה עם גוי! שיקרתי או אמרתי את האמת? לא שיקרתי. אתה, הוא, הם, כולם יודעים שהיא הייתה ככה. אף אחד פה לא מכחיש שהיא הייתה כזו. אף אחד פה לא יגיד על הרבי הזה שקרן. אי אפשר להגיד עליהם. למה? אני אמות על האמת שלי, במיוחד במקומות ש... בכל מקום, בכל שעה. אם אני הייתי אומר עליה שזאת הייתה אוהבת סטלה הרווה, זאת הייתה 20 קעקועים, זאת הייתה מחליפה גברים כמו גרביים, לצורך העניין, אם הייתי אומר את מה שהעובדות עליה, שכולם ידעו, מישהו היה שמח באמת שלי? מישהו היה אחרי ההספד מחבק אותי? אם חס ושלום הייתי אומר את זה על אחת ממי שאתם אוהבים, ונגיד ויש לכם אחת כזו משפחה, והיא נפטרה ואני מספיד אותה, מישהו ממכם היה לא מרביץ לי? לא כועס עליי? לא בועט בי? תראה לי פה אחד שרוצה לשמוע את האמת הרע שעשה הבן אדם שעכשיו מונח לפניך. יש פה מישהו כזה? ואני שואל את עצמי שאלה, אם אני בא להגיד את האמת על הנפטרת, אתם כועסים עליי. למה לא כעסתם עליה שהיא חיה ככה? למה עליי אתם כועסים?
אני בסך הכל באתי 10 שנה לסכם את המעשים שלה. שהיא הייתה חזקה בהם, טובה בהם, מלכה בהם, תותחית בהם, מחזיקה בהם, מוכנה לחיות ולמות למען המעשים האלה. גברים, גויים, סטלות, לצאת, סרטים, ריקודים, ים, בריכה, סטלה, הר, וזה. אני אומר את מה שהיא הייתה, אתם כועסים עליה, למה לא כעסתם עליה? תראו כמה אנחנו מפגרים. אתם כועסים עליה שהזכרתי 10 דקות, כלום ממה שהיא עשתה בכם. אתם כועסים עליי, אבל אתם ידעתם שזה נכון. אתם יודעים שהיא חיה ככה, למה לא כעסתם עליה? למה לא אמרתם לה שביום שתיפטרי נזכיר לך רק 3 דברים? תורה, מצוות, מעשים טובים. עזרת לסקנה, נתת אוכל לאנשים, ושהיית רואה ספר תורה היית בוכה. מה זה? מה אתה רוצה שאני אזכור? אתה. על אמא שלך שוודא לי שהייתה קודש קודשים. מה אתה רוצה שאני אגיד עליה עכשיו? מה אתה רוצה שאני אזכיר לה? את האימהות שבה, את הנאמנות שבה, את התורה שבה, את המעשים שבה. גם אם יש מעט, רק על זה דבר. דבר על משהו אחר, אני אפרק אותך. אני מבין אותך. למה? כי רק זה לוקחים. כל היתר לא לוקחים. ואנשים רוצים שכל היתר יהיו נשכחים. כי כל היתר הם חובות. הם לא זכויות בחיים. אז למה אתם לא כועסים על מי שחי הפוך ממה שבסוף לוקחים ורוצים שנזכיר בחיים? כי במתים יודעים את האמת על איך צריך לחיות בחיים. רק במתים. זו האמת. ואני שואל את עצמי פה מולכם, תלמונד, אהובים שלי, מה עשינו עם החיים? מה עשינו עם השנים? מה עשינו עם הימים? מה לקחנו? מה אספנו? הרי את העבירות שלנו נשלם עליהם. את העבירות שלנו, אוי לנו אם יזכירו לנו. את העבירות שלנו, אוי ואבוי אם יספידו עלינו. אז מה עשינו כאן? מה לקחנו איתנו? דבר אחד, אהבת הבריות, אהבת השם, אהבת התורה, קיום התורה, מצוות, מעשים טובים. הרי זה מה שרוצה המדינה. זה מה שרוצה התקשורת. זה מה שרוצים העיתונאים. זה מה שרוצים כל הרשת, קשת, לתפוס אותנו ברשת, ושנחיה כמו קשת. מה לוקחים איתנו? שום דבר. גם אם עברנו וחיינו 80 שנה. ימי שנותנו בהם 70 גבורות 80. השאלה לא כמה חיית. השאלה מה לקחת בחיים שלך. אמא של אלישע נפטרה מוקדם. השאלה זה לא מתי נפטרה, השאלה מה היא לקחה איתה. היא לקחה איתה אמונה בהשם גם ברגעים שאי אפשר עוד לבן אדם הגיוני להאמין. זה מה שכולם זוכרים. תאר לך, הייתה לך אמא שחיה עד גיל 90, אבל האמא הזאת הייתה משוגעת על הפנים. מי צריך 90 שנה כאלה? איך אומרת הגמרא? עדיף מעט באיכות ולא רב בכמות. עדיף שתעשה דברים טובים למרות שהם מעט, מאשר שתעשה הרבה אבל הם דברים רעים. זה מה לוקחים. אדם אומר לי, מה, לא אופר, היא הלכה בגיל 50. אני רוצה להגיד לכם שזה הכי אופר, אם היא בן אדם טוב, וואלה, הקדוש ברוך הוא עשה את הזכות. מנוח אומר את הגמרא, למה נלקח מנוח והפך להיות הבן אדם היחיד? ככה כותב הביאור מתוק בדבש רבי דניאל פריש. מביא בשם הזוהר הקדוש, פירוש לזוהר. אומר מנוח, היה הבן אדם היחיד שהפך מאדם למלאך. אומרת הגמרא, למה? ראה הקדוש ברוך הוא שהולך מנוח לסטות מהדרך. אמר, זה כל החיים היה, מה נוח? היה עושה מה שאני אמרתי, נוח לכולם. הוא נוח לי היה. הוא היה מנוח. הוא היה קדוש. ראיתי שהוא הולך להיות לא נוח לי. אמרתי, מה נוח הולך להיות לא נוח? לקחתי אותו, עשתי אותו מלאך. הוא היום מלאך בשמיים, שנקרא ממתתת רש ובנון. הוא השמה של הקדוש ברוך הוא לכתוב דיני ישראל. אלישע אבויה בגמרא חגיגה י' אומרת הגמרא, אלישע בן אבויה כפר בתורה כי המלאך הזה הטעה אותו. אומר אלישע, 4 עלו לפרדס, בן זומה, בן עזאי, האחר אלישע ורבי עקיבא. 4 עלו לפרדס. אומרת הגמרא, הציץ ונפגע. אחד מת, אחד השתגע, אחד חזר בשלום, היה רבי עקיבא. אלישע בן אבויה כפר בעיקר, קיצץ בנטיות. אומרת הגמרא, מה ראה? ראה שתי אלוקים. ראה שתי אלוקות. אמר, בורא עולם ועוד בורא עולם, יש השם אחד ושמע אחד. כתוב, יושב אל מלך, יושב על כיסא רחמים. הוא מתנהג בחסידות. ראה אלישע בן אבויה שיושב ליד הקדוש ברוך הוא עוד מישהו.
זה היה המלאך ממתתת רש ובנון. והוא היה כותב דינם של ישראל. אמר אלישע, כתוב השם אחד או שמו אחד. יש פה שתיים, כפר בעיקר. אמר הקדוש ברוך הוא לממתתת, אמר לו, על זה שלא קמת, כי כתוב אל מלך יושב, אם היית קם ואני הייתי יושב, דע לך, הוא לא היה טועה. על זה שהוא טעה בך, ואתה ישבת, ולא קמת למענו, הקה בו 60 פולסה דנור, הקה בו 60 מלכויות של אש. כמה שואלים אותי, איך התחיל, מי התחיל? אני מכיר אנשים, היו מלווים בריבית, צוחרי סמים, התחילו ככה. בסוף עשו תשובה. דעו לכם, טוב אחרי דבר מראשיתו. טוב יום המוות מיום היוולדו. טוב שם משם אין טוב. השאלה לא איך התחלנו, השאלה איך סיימנו. השאלה לא כמה חיינו, שאלה מה לקחנו. השאלה לא כמה זמן עשינו, מה עשינו, מה הספקנו לעשות בזמן שלנו. השעון עובר, לא עוצר. איך אומר הרב מברטנורה, רבי עובדיה מברטנורה אומר, אפילו שעון מקולקל, עוצר. אפילו שעון מקולקל, לא הולך אחורה. אבל שעון שעובד, תמיד הולך קדימה. אפילו שעון מקולקל, נעצר. הוא לא הולך אחורה. אמנם הוא מקולקל, הוא נעצר, אבל אין לקחת אותו אחורה. אדם בן 39, עבר את 39, שנה הבאה 40, אף פעם לא יחזור ל-39. עוד שנה עברה, לא חוזרת השנה אחורה. למה? אנחנו רודפים אחרי הזמן. השאלה בזמן הזה, מה לקחת איתך? מה הספקנו? מה לקחנו? מה עשינו כאן? שלא נפספס. שלא נגיע למעלה ונגיד פספסנו. שלא נגיע למעלה ונצטער. דעו לכם, אחד הדברים שהקדוש ברוך הוא כותב, דרך הגאון מווילנה, והוא כותב ככה, הוא אומר, יגיע דינו של האדם בשמיים, ויגיע האדם לקדוש ברוך הוא למשפט, וישאל אותו את כל השאלות שכתובים בגמרא בשבת. נתת ונסעת באמונה, עושה דבר מתוך דבר, פלפלת בחוכמה, כל השאלות שנשאלים שם. אומר אחד הדברים אחרי שנשאלים ועונים, אחד הדברים שעושה מלך מלכי מלכים, לוקח את הבן אדם ומראה לו שתי עולמות. מראה לו עולם טוב, עולם רע. מראה לו גן עדן, מראה לו גיהנום. מראה לו שמחה, מראה לו יסורים. מראה לו קדושה, מראה לו תומה. מראה לו נחת, מראה לו צער לכל החיים. אומר הקדוש ברוך הוא, באיזה עולם בחרת? הוא אומר, בטוב. אומר, ומה טוב הבאת כדי להיכנס לכאן? נתתי לך 2,000 שקל. מה עשית איתם? אתה יודע מי נמצא שם? אלה שקיבלו 2,000, 300-400 קנו להם. ב-1,700 קנו לילדים שלהם, לשכנים שלהם, לאלה שאין להם. ואתה שקיבלת 2,000, בזבזת 3,000 על עצמך. איזה טוב מגיע לך. אומר הגאון מווילנה, ובאותו רגע אומר הנשמה, אומרת הנשמה לאלוקים, ברור עולם, אם תיתן לי לחזור עכשיו למטה, אני אעשה כמו שאמרת. אומר לו, לא, במתים, חופשי. עכשיו אתה חופשי מלעשות תורה ומצוות. כשהיה לך זמן למטה לעשות, היית צריך לעשות. מה, לא ידעתי, לא שמעת? כולכם פה תלמון דחלתם אותה. כל מי שצופה הבית אכל אותה, למה אתם שמעתם? עכשיו אתם חייבים. שכיר עכשיו בצער, וואלה למה באתי, חייב אותי אהרונן הזה, הייתי יודע, לא הייתי בא, אולי אני אשחק אותה שאני מפגר, לא שמעתי נכון. רבותיי בבית, מי ששומע, חייכו, אכלתם אותה. עכשיו אתה קיבלת זמן מהיום, מה אני עושה עם הזמן שלי? לאן אני מנתב את הזמן שלי? מה אני עושה עם החיים שלי? מה אני עושה עם מה שקיבלתי? קיבלתי יופי, מה אני עושה איתו? קיבלתי קול יפה, מה אני עושה איתו? אז מה קיבלת הכל יפה? אז זהו, צריך להחתיא את כל העולם? צריך להשאיר להם שירים על זה ואחר וזה? להרקיד וזה ולגעת וזה? קיבלת הכל יפה, תשאיר לי. דוד המלך אומר המסילת ישרים, לא היה כל ערב, לא היה כל יפה, לא היה משורר שכותב יפה ושר יותר יפה מדוד המלך. קח את כל הזמרים היום, תחבר את כל הקולות שלהם ביחד, לא מגיעים לדרגת אחד מתוך מיליון, בקול של דוד המלך. ככה אתה אומר, את המסלסל הכי שהוא ספגטי בצורת ביסלי, מסלסל, הוא לא דוד המלך.
אומר המסילת ישרים והמשורר, הזמר, הפייטן, האהוב ביותר אצל הקדוש ברוך הוא זה דוד המלך, שעל כל הכאבים והצער היה כותב שירה. מזמור לדוד בבורכו מפני אבשלום בנו, מזמור לדוד השם רואי לו אחסר, בכלמינות אשר ביצני על ממנוחות ינה נפשי שובב, ינחם רגע לצדק, כל צער שהיה עובר היה כותב שירה. דוד המלך קודש קודשים. דוד המלך היה בן אדם לא כמונו, עובר אליו קצת צער, אין לי נחת בחיים, אין לי נחת. אין, אני כל היום אני אין, אני יש לי, איזה נחס אני, ואני... כל מה שאני עושה לא הולך לי, כל מה שזה לא הולך לי. אומר דוד המלך במזמור חבד הלד, אומר, איי בורא עולם, אם תהיה לי מנוחה, אם תהיה לי נחלה, אם יהיה לי מחנה, אוי, אוי, לא ירר, אוי, אבא, ליבי, הלב שלי יתחיל לרעוד. הכל הולך לי חלק. אני בא לחפש מקום חנייה, פתאום שלוש חניות פנויות. יא אבא, אני לא טוב לי שזה ככה. מי? אני יושב עושה עסקה? עוד לא התחלת עסקה, היא כבר נסגרה, קיבלתי מקדמה. אומר דוד המלך, אוי אוי אוי, אבא, הכל הולך לי חלק. אוי, רע לי בי, אבא, הלב שלי. מה אתה עושה לי, אבא? מה קורה לי? זה לא בסדר. אבא, אתה שונא אותי? אבל אם תקום עליי מלחמה... בזאת אני בוטח. אומר דוד, אם קמים עליי, אם רודפים אותי, אם שונאים אותי, על זה שאני איתך ושלך, אם אני בא לעשות עסקה, הכל סגור, בדקה ה-90, פוצצים לי אותה. אוי אבא, אם קמים עליי, נלחמים בי, שונאים אותי, לוקחים לי, לקחו לי, עשו לי, אני לא בוכה. ההפך אומר, בזאת אני בוטח. עכשיו אני יודע אבא, שתהיתי. עכשיו תהיתי. למה? יש שתי יצרים בעולם, יצר טוב, יצר רע. אם אתה רואה שיצר הרע מפריע לי, סימן שאני עושה טוב. ואם אתה רואה שיצר הרע לא מפריע לך, סימן שאתה לא עושה שום דבר טוב. זה מה שמבין דוד המלך. אם אני עושה דברים טובים, ואני צריך לקבל להם שכר גדול, מה אומרת הגמרא? מי הם לוקחי שכר? מלאכי החבלה, שלוחי יצר הרע, השטן המקדרג. הסתרה האחרה. אני עושה דברים טובים. מי רוצה כך? תחשבו עכשיו, אדם, יש לו חנות, ממול חנות, אותו דבר. כולם נכנסים אליו. עכשיו, זה רע. מה יעשה הרע הזה? יוריד מחירים, ילכלך על החנות ממול. מה יעשה לו? רק שלא תלכו אליו, תבואו אליי. הוא מוכר לכם ב-100? 2 ב-100, אני אמכור לכם 4 ב-100. אתם אוהבים אותו, אתם זה, בואו תראו איך אני, מה אתם לא יודעים מי הוא, גנב בן גנב, כל המשפחה שלו גנבים, זה, מה זה. יצר הרע יתחיל להפריע לך, כי הוא רואה שטוב לך. אם אתה רואה שאתה עושה טוב ומפריעים לך, אומר דוד המלך, שאני רוצה לעשות טוב ומפריעים לי, עכשיו אני מבין שאני עושה טוב. עד עכשיו לא הבנתי שזה טוב. מתי טוב? מתי שאני רואה שיש הפרעה. האדם הולך, נוסע לשידוך. אומר לי, רבנו, זה שלי, רבנו שלי. אחרי חודש, חודשיים לרבנו סגור עליה, 100, בת 100. אני אומר, תקשיב, דע לך, זה שאתה אומר לי שזה 100, זה הכי מפחיד אותי. אומר לי, למה? אמרתי, אם לא מפריעים לך, סימן שמשהו מקולקל. כל הזוגות שאמרו לי אהבה מבט ראשון, זה היה גט מבט שני. וכל אלה שאמרו לי, שמה הולך להיקשר, רבנו, אני מתווכח איתה, אבל טוב לכם ביחד, כן, אמא, עיבול אני, שלמות שלי, זה אני מת עליה. היא, זה אני, פאזל. אז מה, לא יודע, תמיד יצר, אתה רואה מה אתה אומר, יצר אני חד, כי יצר רוצה לה, למה הוא רוצה להפריע? כי זה פאזל. רק הנה כפרה עליך, שלמה, הטובל מבוסטון. שלמה, אתה מה, אתה כולך עובר יסורים, שלמה. למה אתה עובר יסורים? אתה כמו שלמה, כשמחה, אתה כולך יסורים, אבל אתה... שלמה, קח 5 דקות, שלמה, כפרה עליך. קח 5 דקות, מה שאתה רוצה, חופשי. אין, כמה אני אוהב אותך, שלמה. שלמה, אתה מסכים עם זה? אתה מסכים עם זה שיצר הרע רוצה לחטוף? בטח. מה מחפש? אני אתן לך דוגמה, רב, אדם יצא בחוץ, הוא רואה פח אשפה. אני אשאל אותך שאלה, שלמה. רוב העשירים, צדיקים או רשעים? רוב העשירים. צדיקים.
אתה עשיר? שתבלך שנולד. חכה לי בחוץ פה. אני מסיים, אני צריך אותך. תראה, הוא ברח. אחי היקר ואהוב, האבל היקר ואהוב, רוב העשירים, רשעים או צדיקים? רשעים. אומרת הגמרא, רוב העשירים, רשעים. למה? קל להם לעשות כסף. כי יצרה לא מפריע להם. יש, תקשיב, זה משהו יפה שאני ראיתי אותו לפני כמה ימים. זה אחד הדברים שאני הכי אהבתי לראות אותם. יש שאלה בגמרא. מה שאלתי אתכם? רוב העשירים בעולם, לצערנו, רשעים ולא צדיקים. רוב העשירים בעולם. זאת אומרת, יש גם רשעים צדיקים. מה הראיה לכך? תסתכל, צא החוצה. תראה את העולם. וכשאתה רואה את העולם, אתה בדיוק נזכר במשפט שהבעל שם טוב תרגם אותו, פירש אותו הכי יפה. הוא אומר, תראה צדיקים, רע להם. ורשעים, טוב להם. איך כתוב? צדיק ורע לו? רשע וטוב לו. אומר הבעל שם טוב, מפה הראיה שאם טוב לך והכל חלק לך, תבדוק באיפה אתה רשע. עכשיו, רגע. רגע. השיר שלי שנייה. רגע, חיים שלי, אתה אם תלך עוד בא, אתה מחכה לי. צריך אותך. השיר זה שפע או חוסר? כפר עליך, על פניו, זה שפע. אותיות שפע, איזה אותיות זה? פשע. מפה אתה לומד שרוב אלה שיש להם שפע, זה לא מהקדושה. יש, ברור. זה אל תיקח עכשיו, אתה לוקח לי עכשיו מהבודדים. קח את כל העשירים במדינת ישראל. רוב העשירים, רשעים. רחוקים תורה ומצוות. רוב העשירים. אם רוב העשירים היו צדיקים, תאמין לי, לא היה פה עניים. אתה יודע מי מחזיק את המדינה? בעשירות בכסף? ביטול. הידעת שרוטשילד, ההון של רוטשילד זה הון בלתי ניתן לספירה במספרים. מה הכוונה? אתה מדבר איתי על אלה המיליון? איפה אתה? לא בזה שלי בכלל. אני מדבר איתך על אנשים שטסים לאמריקה עם חללית. אתה מדבר איתי על מטוסים, עזוב. אתה לא בלבל שאני מדבר על כפר עליך. אני מדבר על לבל של... שהחצר שלו זה 600 דונם. לא, על מה אתה יודע? אני מדבר לך על זה שהסלון שלו זה דונם וחצי. עזוב, אתה לא בלבל שאני מדבר עכשיו עליו. רוטשילד תמך בהכל. לא תמך בבני תורה. רוטשילד תמך בהכל. לא בבני תורה. תראה את רוב העשירים במדינה. רוב העשירים, לא כולם, יש יוצא מן הכלל. רוב העשירים מממנים את שונאי הדת. למי יש יותר עזר? לישיבות, כוללים בני תורה? או למפלגות, שמאל? מיסיונרים, רפורמים, שנאה לדעת, שלום עכשיו, בצלם. למי יש תרומות על סך 20-30 מיליון דולר כל כמה חודשים? למי? לשמאל או ימין? לאוהבי דת או שונא דת? שונא דת. למה? דע לך, אומרת התורה, רוב הרשעים נמצאים העשירים. למה אומר הקדוש ברוך הוא, נתתי להם שפע? כי פשעמו. כי המכה הכי חזקה שהקדוש ברוך הוא מכה, זה אחרי 120. שאומר הקדוש ברוך הוא, אחד התענוגות שיש לקדוש ברוך הוא, זה לא תענוג כמו שאתם ואתה מבינים, זה לא חשדון חלילה, זה, תבין, זה כמו אבא, אומר לשני ילדים, תעשו מה אני מבקש מכם, אל תכפרו בזה. ילד אחד עשה, ילד אחד לא עשה. הילד שעשה מקבל הכל, הילד שלא עשה, אבא לא אומר לו, אתה לא מקבל כלום. אחד התענוגות של אבא, שמי שיודע מה זה להיות אבא, זה שהוא קורא לבן שלו, הוא אומר לו, בוא תראה מה פספסת. הוא לא אומר לו, לא תקבל. הוא מראה לו מה פספסת. למה? כי אם היית מתנהג כמו שביקשתי, כל זה היה שלך. אבא לא מסתיר מה הפסדת. ההפך, אבא רוצה לראות ולהראות
שאם היית מכבד אותי, זה מה שהיית מרוויח. ככה מידת הקדוש ברוך הוא. התענוג של הקדוש ברוך הוא, זה לקרוא לו ולהגיד לו, בוא תראה מה נתתי לך. מה שנתתי לך, על מה השקעת? נגדי? שירדפו את הילדים שלי? זה השיעור שלי מחר בחיפה. זה מה שנתת? אומר דה לך, אומר הגאון מווילנה, אחי היקר, אם אדם היה יודע שבממון שמקבל הקדוש ברוך הוא, והולך נגד הקדוש ברוך הוא, יגיע לשמיים ויגיד לקדוש ברוך הוא, מי היה נותן לי להיות אני כל ימי חיי ולא עשיר. הרצון של העשיר אחרי 120, שלא עשה עם ממונו חסד, צדקה ועזרה לתורה, הרצון שלו בשמיים יהיה, תוריד אותי אבא, אני מוכן לחיות 120 שנה שש פעמים, אני, בלי פת לחם. רק העונש שאני מגיע לי עכשיו על מה שהיה לי, והלכתי נגדך עם מה שהיה לי, שקיבלתי ממך והלכתי נגדך, העונש הזה, וואי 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 וואי, אלף שנים לא תצא, יש כאלה, השם ירחם. למה? אלף שנים בעיניך כיום. ימיך כצל עובר. הימים שלך זה כמו צל. בן כמה אתה, הבן פה, בן כמה אתה? 43? איך החיים עברו ב-43? ככה? בשנייה? אני אתן לך דף ועד. כמה דפים אתה צריך לכתוב את כל המאורות שהיו לך בחיים? כמה דפים? כמה? אני אתן לך עכשיו, נו, תתחיל לכתוב עכשיו. מה, כמה תכתוב? כמה, ספר? ספר של 100 דפים. 100 דפים? כמה זמן לדעתך אני אקרא אותו בשעות? שלוש שעות. שלוש שעות. 43 שנה. ימיך כצל! ראית את הדף החובר? צל, צל. זה החיים. עכשיו השאלה מה כתוב בכל דף. ספר החיים, את זה לוקחים איתנו. ימיך כצל. אלף שנים בעיניך כיום, אומר הקדוש ברוך הוא. אלף שנים אצלך זה יום אחד. אלף שנה שלך, יום אחד. אדם הראשון, כולם אומרים אדם הראשון, אדם הראשון, אדם הראשון. אלף שנים אדם הראשון חי. פחות 70 של דוד שנתן לו. אלף שנים. אדם, אלף שנים. דוד חי את נשמת האדם. 70 שנה של אדם, בא לתקן דוד. אלף שנים, אלף שנים. אלף שנים. מה זוכרים לאדם? שאכל מן התפוח. נגס בתפוח. לא תפוח, אבל לא משנה. רק הגויים, המסריח חושב שזה תפוח. זה לא היה תפוח. זה עץ הדעת טוב ורע. כולם זוכרים לאדם? שנייה אחת של נפל בחטא הנחש. כמה זמן לוקח לקרוא ספר תהילים שלם? 3 שעות? למחמירים והאלה ככה שרוצים. 5 שעות? אפילו לא יום. באלף שנה, יום. אבל תראה מה זוכים לדוד. על כל ניסיון וצער, מזמור. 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 אה? באו להרוג אותי. אני שלך אהבה. באו לרצוח אותי. אני שלך אהבה. אחים שלי שורפים לי את הלב. אבל אני שלך אבא. אין לי מי לדבר. אני יושב על הגג 28 שנה. על הגג. בודד על הגג. כציפור על הגג. אומר דוד המלך, 28 שנה, אחים שלי שמו אותי על שולחן קטן לאכול פירורים שהם אוכלים סטייקים בשולחן אחר. אומר דוד המלך, לא עזבתי אותך אבא. אוכל פיתי לבדי. רדפוני. מה עשו לי? מה, גמרו אותי, אבל לא עזבתי אותך. יש אחד פה אין לו ספר תהילים בבית? יש אחד פה לא מחזיק תהילים? תהילה לדוד איש האלוקים. כולם יודעים מי זה דוד. את האחרים לא יודע אם זוכרים. דוד אף אחד לא שוכח. לא רק שלא שוכח. דוד מלך ישראל חי וקיים. אמת. אמת כבר שלו. אמת. אתה הבנת? זה עם היהודי. אנחנו חיים בזמן שקובר, עובר, עובר. מה הספקת? מה הבאת? מה השגת? ואם לא השגת כלום עד היום, אחרי השיעור הזה תתחיל להשיג. תתחיל לקבל על עצמך דברים, איך אני מגיע למעלה שיש לי מזוודה אחת ומזוודה שנייה. יש לי מזוודה של זכויות, מזוודה של עבירות. יש לי עורך דין שהוא הסנגור, ויש לי מקטרג שהוא הקטגור. יבואו איתי 2 מלאכים. אחד שלקח אותי בזמן, ועוד 2, זה לטובתי, זה לרעתי. בסדר, עשינו רע. אם נעשה על זה תשובה, גם הרע נמחקת. ומה השגתי בטובה שלי? זה השיעור שלנו. אמא שלך נפטרה, היא כבר לא פה. מה שהיא לקחה איתה בחיים, זה מה שהיא הספיקה. גם אם עכשיו בשמיים עוברת את מה שעכשיו אמרנו בשם הגאון מווילנה והזוהר הקדוש, והזוהר החדש מביא את זה. אפילו היא
על כל דקה, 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 שהיא הייתה רוצה לחזור, לעשות עוד יותר טוב ממה שעשתה. כבר לא יכולה. אנחנו כן. כי החיים משנים. יש להם זמן לשנות. אבל המתים חופשיים. מה זה חופשיים? אין יהודי חופשי. יהודי שהוא חופשי, כבר לא בחיים. אנחנו עדיין חיים. ניקח את השיעור הזה איתנו לכל החיים. כל עוד אנחנו חיים, לא נבזבז את הזמן לבטלה. וכל מה שיש לנו בכסף, בזמן, בממון, בגשמי, ברוחני, נדאג להשתמש בו נכון לחיים, ולהשתמש בו נכון מול אחרים, כדי לתת גם להם חיים. כי בסופו של דבר, אם יש לך 5 חלות, ראית עניים, נתת חלה, 2, 3, מתוך 5 נתת 3. כמה נשאר לך? אומרת הגמרא, נשאר לך 3. כי מה שאכלת לשירותים הלך, זה לא שלך. מה שנתת זה מה שנשאר לך. כל אחד בחשבון יודע שאם היה לי 5, נתתי 3, נשאר לי 2. אומר הקדוש ברוך הוא, זה חשבון שלך, חשבון שלי, זה מה שנתת זה שלך. מה שלעצמך זה לא שלך. מי מלמד אותנו את זה? בפקולטה? באוניברסיטה? מרצה? ברששת? שפיציק? מי מלמד אותנו? איפה? במכללות? איפה? על הבוקר? באיזה משרד הייטקיסטי? איפה? לא מלמדים את זה בשום מקום. את זה מלמדים איפה שיש תורה, מצוות ומעשים טובים. איפה שיש אנשים כמוכם שהזמינו את השיעור תורה הזה? דאגו שיהיה פה את כל הצוות הזה, ועריכה, ועורך, ואת כל ההוצאות של הערב שמכסים, כדי שאנשים פה יתחזקו באיך לחיות חיים נכונים, ואלה שבבית צופים ורואים, להתחזק בדברי אלוקים חיים, שרק את המעשים הטובים שאלוקים כתב, כמו שאומר את המשנה, אין אדם לוקח איתו לעולם הבא, אלא תורה, מצוות ומעשים טובים. עשינו פה תורה, עשינו פה מצווה, תלמוד תורה, זיכוי הרבים. והמעשה הכי טוב בעולם זה לשמח אבלים בזמן האבלות, בשיבה, ולהפיץ את השיעור הזה בכל העולם, לעילוי נשמתה של האמא. אז קיימנו את הדברים הכי חשובים. שלא משנה מה עברנו בחיים, מי ששייך לו הערב הזה, הזמין את הערב הזה, סייע, תרם, עשה. 520, אני לא יודע מה הוא ייקח איתו. אבל במעשים הטובים, הערב הזה שלו. תל מונד, אהובים שלי. נשמתה של האימא. זיתה בת סופיה למשפחת ויינר. נשמתה תהיה צרורה בצרור החיים. בתוך כל נשמות ישראל הקדושות והטהורות, מהאדם הראשון ועד האחרון. וכולכם תהיו ברוכים בברכת חיים, בחיים מאושרים, חיים מלאים בתורה, מצוות ומעשים טובים. וכל מי שרוצה להסיט אותנו לדברים אחרים, הקדוש ברוך הוא ישיב אותו בתשובה עוד הלילה. ובעזרת השם נחיה כולנו בשלום, אחווה ורעות, מעתה ועד עולם, אמן ואמן. קהל קדוש, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה לסוכות אבלים, אזכרות, שיעורים בבתי כנסת, בתים פרטיים, לכל מקום ומקום, אתר ואתר, במספר טלפון שעכשיו אני אתן לכם, 052-977-1033, או דרך הצלם שלנו, אהוב אילן חנימוב, 054-5566-028. מי שרוצה לקבל את השיעור הזה כשהוא יצא, כנראה אחרי העריכה של הלילה, בבוקר, צהריים מחר, או מוצא שבת, אין לי מושג מתי הוא יהיה מוכן, אחרי שהוא יעבור עריכה, ורוצים לקבל את השיעור הזה, רוצים לקבל כל עדכון, איפה נהיה, מתי נהיה, שיעורים בנתניה, כפר יונה והסביבה, לשלוח הודעה למספר שניתן לכם, לכתוב את הזוג מילים, צמד מילים, צרפו אותי עם השם שלכם והעיר שלכם. ויצרפו אתכם לקבלת עדכונים בכל הערוצים. למספר 050-63-222-63, צרפו אותי שם ועיר, וכך תהיו מעודכנים בכל מה שחדש שקשור לארגון. הרצאות, תקצירים, שיעורים, פלקטים, כתובות, שיעורים מלאים, לייבים. מי שרוצה להיות מחובר ללייבים, לקבל התראה מהיוטיוב ישירות, אז פשוט בערוץ יוטיוב שלנו לוחץ על סאב ועושה שם על הפעמון, עושה שם... שמע שלמה כפה, מה הייתי עושה בלעדיך שלמה? קהל קדוש תל מונד, ברוכים תהיו בכל הברכות. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל,
ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.